בוקר טוב מארצות הברית לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק יזרעאלי, צהריים טובים כמה שעות לפני כניסת צום יום כיפור, אני מאחל לכולם צום קל ונעים ומשמעותי, והנה הוא אילן מאסק אתמול בלילה התייער כמעט כל הלילה, נכנס לתוך הרכב העתידי של טסלה עם הדלתות פרפר, רכב דו מושבי, ללא הגה, ללא דוושות, בצורה של סייבר טראק, עשוי מחומרים של סייבר טראק, כמו שאני טענתי במשך שנים, שהרכב העתידי יהיה כזה. זה רכב דו-מושבי, כמו שאמרנו, רק עם מסך, ללא דפשות, ללא הגה. והרכב הזה, אנחנו תכף נדבר עליו. אילן מאסקי נכנס בסערה באולפני WB, Warner Brothers. בואו, אני אתן לכם כמה פרטים ואני אתן לכם אחר כך כמה השגות, uh, מה שנקרא הערות, uh, אנליזיישן an של כל מה שקרה אתמול בלילה. אנחנו כמובן, זה לפני יום כיפור, אז אני מנסה לדחוף את הסרטון הזה ממש לפני כניסת החג, לפני כניסת הצום. נעשה כמובן המון סרטונים בשבוע הבא אחרי, ה... אחרי יום כיפור. anyway, אז טסלה בינתיים ייצרה 50 רובוטקסיס כאלה, כמובן שזה אף טיפוס, הפרוטוטייפס, מה שנקרא. אילן מאסק דיבר על הרכב הזה כמציל חיים, פי 10 או פי 20 יותר בטוח מבן אדם. מה שאתם רואים עכשיו על המסך זה הרכב נוסע לבד. כמובן זה מה שנקרא controlled environment, סביבה מאוד מאוד תחת, תחת השגחה, הם עשו ניסויים באזור הזה במשך חודשים, סחרו את כל המתחם הזה, אבל either way, הוא רכב, משהו, זה מה, אני מצטט את מה שאילן מאסק, רכב מציל חיים, שהוא יהיה כמו שאמרנו 10, פי 10, פי 20 יותר בטוח מנהג, מנהג רגיל, והנה אילן מאסק אה, עולה לבמה Uh, הוא uh, דיבר על עלות, עלות של בערך בין ל-40 סנט למייל, מייל זה 1600 מטר, קילומטר, קילומטר 600. מאות. Uh, הוא דיבר על, uh, על החיסכון העצום של, של, uh, של נסיעה אוטונומית לנוסעים שבדרך כלל לוקחים אובר או, או מונית רגילה, אוקיי? Okay. Uh, הרכב הזה היא, היא, היא יוצר וייצא בשנה הבאה, כנראה באמצע 2025-2026, משהו כזה, העלות שלו תהיה בערך פחות מ-30 אלף דולר. עכשיו, זה רכב שיהיה שייך לצי של טסלה, כלומר, אתה לא תוכל לקנות אותו מהמדף, יש שייך לצי של טסלה, ובשנה הבאה, אילן, אילן, אילן מאס כבר אומר שרכבי טסלה מודל 3 ומודל Y, כמו שיש לי, שמצוידים ב-FSD, יוכלו להיות אופרטיביים. בקליפורניה ובטקסס, תלוי כמובן ברגולציה. הסייבר קאפ עצמו, פה הוא טוען 26, 27, כמו שראיתם, ללא הגה, ללא פדלים וללא שום דבר, ייצור המונים. המערכת, כמו שדיברנו בהמון מהסרטונים שלי, הייתי מבוססת על AI, בינה מלאכותית, פלוס ויז'ן, אוקיי? מצלמות. וזה יהיה נכון לכולם, לכל רכבי הטסלה שקיימים גם עכשיו, לפחות בשלוש שנים האחרונות. עכשיו, מה, ש, מה שמרתק... ברכב הזה, אין לו, אין לו שקע, אוקיי? אתה לא יכול לטעון אותו עם הפלאג. יהיה טעינה אלחוטית לגמרי, מה שנקרא אינדקשן, אינדקשן צ'ארג'ינג. כשאתה עולה על משטח, תחשבו על, תחשבו על אה, אה, סופר צ'ארג'ר, אוקיי? במקום לנסוע ברוורס אחורה ולטעון אותו עם הכבל, יהיה פשוט משטח אלחוטי, אתה עולה עליו וטוען אותו. אחר כך אילן מסק הפתיע. במיניבוס רובו-ון, או שהוא קרא לו רובה-ון, רובו-ון, רובוט של ון, שיהיה לו מקום ל-20 נוסעים, שיוצר כמו שאתם רואים אותו בסרטונים, והעלות שלו העלות שלו לפר נוסע, היא תהיה אפילו פחות יקרה ממה שהרובוט טקסי עצמו, כי הוא לוקח יותר אנשים, משהו כמו חמישה או עשרה סנט למייל, אוקיי? ו... המצגת לא הייתה ארוכה, פחות משעה, בדרך כלל מצגות של טסלה לוקחות שעות. היא לקחה פחות משעה, פחות מ-45 דקות אפילו, והיו שם הרבה רובוטים, מה שנקרא Humanoid Robots, אוקיי? הרבה שהגישו משקאות, שיחקו כל מיני משחקים, היה פשוט מאוד מאוד מגניב, והוא דיבר על עלות של בין 20 ל-30 אלף דולר. אני אומר לכם, אם הרובוט הזה יצא מחר, אני אקנה לפחות שניים שלושה כאלה, שניים שלושה לעבודה איפה שאני עובד, אני מאוד יכול להשתמש בהם, אחד לחמתי, שהיא באמת באמת צריכה 24 שעות עזרה, זה באמת פשוט תקופת שפע ללא הגבלה, איך, איך הוא קרא לזה באנגלית? Age of abundance, אז זה בגדול מה, מה שהיה, עכשיו מה לא היה? או, נכון, והמניה וה הבוקר הזה לא הגיבה בצורה מאוד מאוד חיובית בלשון המעטה, אבל אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא, נראה איך שהדברים יתפתחו. מה שאני אומר, מה לא היה? לא היה הרכב הזול. אוקיי, עכשיו מישהו זרק לו שאלה, מה, what, מתי, אם אפשר יהיה לקנות את זה. התשובה בקצרה הייתה כן. אם, אם אתם מכירים את המושג הזה, The Azbron Effect, Effect Azbron. ואני אתן לכם דוגמה חיה מעכשיו, הרבה הרבה אנשים שרוצים לקנות טסלה מודל Y, למשל נניח אני רוצה, אם אני מחר יחשוב, או אני רוצה מודל Y חדשה נמאס לי מהישנה, אני לא אעשה את זה, למה אני מחכה למודל Y מחודשת, אוקיי? לפרויקט ג'וניפר, מה שנקרא. אוקיי, אז אם אתה יודע, אם יש מוצר קיים, תחשבו על אייפון 18 או אייפון 20, אם אני יכול לחכות, אני אחכה, אוקיי? כי אני רוצה את החדש יותר. אז כנראה את הספקולציה הזאת, שהרכב הזה, אני לא יודע אם זה יהיה שני מושבים, כנראה שזה יהיה ארבעה מושבים. מבוסס על אותו, אותו פלטפורמה, אותו פלטפורמה, הכל אותו דבר. והוא יהיה למכירה, מה שנקרא הרכב הזול, מודל 2, סייבר קאפ, תקראו לו מה שאתם רוצים, וכנראה כדי למנוע את האסבורן אפקט, הוא כנראה פשוט ינחת בשנה הבאה על המדפים ואנשים יוכלו לקנות את זה. לכן, מנהל טסלה הגיבה בצורה מאוד מאוד שלילית. אני מדבר עכשיו על הבוקר, אני מקליט את הסרטון הזה ברבע לשבע בבוקר, עדיין חושך בחוץ, ערב יום כיפור בישראל. אז בינתיים זה מה, ש... זה מה שיש, אז כנרא... כנראה שהייתה אכזבה שהוא לא הציג, אה, אוקיי, אתם יכולים ללכת עכשיו לאתר טסלה ולהתח... ולהזמין את, הס... את הסייבר קאפ אה, לצריכה אישית עם הגה עם גלגל, עם הגה עם, גלגל... עם, עם דפשות, עם הכל, ארבעה מושבים, ארבע דלתות אה, וכן הלאה וכן הלאה, זה לא היה, מה שהיה זה הרובוטקסים, אוקיי, כמו שראיתם, אני חושב שהוא יהיה יפהפה. עכשיו, למה שני מושבים? אני לפעמים נוסע, בסוף השבוע אני נוסע אובר, כלומר אני נהג אובר, אוקיי, סתם שתיים שלוש נסיעות, סתם בשביל הכיף. 99% מהאנשים מה, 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 מה שלוקחים אובר, הם בן אדם אחד מקסימום שני אנשים, עכשיו כן אפשר, יש לפעמים שלושה ארבעה אנשים, אבל רוב הזמן זה אחד או שניים, אז כמובן שזה הרעיון, הרוב המוחלט זה זה. אני חושב שהרובוטים הרבה יותר קרובים ממה שאנחנו חושבים. בטוח שהרכב הזה הולך לשנות את העולם מפני שהוא זול. זה לא כמו הוויימו, שזה רכב של רבע מיליון דולר. זה רכב רגיל, פשוט כל רכב, כל רכב חשמלי שאתם יכולים לחשוב עליו, שפשוט מציבים עליו רדארים וליידר ומצ... וכל מיני חיישנים וכל זה. זה מבוסס על AI וויז'ן, that's it, מה שיש לכם במודל, בטסלות, אם אתם יש לכם טסלות עכשיו. anyway, אז זהו, זה מה שזה היה. זה רחוק שנה, שנתיים, שלוש ממה, ש, ממה שחשבנו, אבל זה הולך להיות, וזה הולך לשנות את העולם מקצה לקצה, אבל זה לסרטון. אבל שיהיה לכם צום קל ונעים, ונתראה אחרי החג.